מה קורה חברים? ערוץ גוכשטיין פליי, בוא נמשיך באלוהי. זה אחד המשחקים שאתה לא יכול להפסיק לשחק פשוט. אם אתה יכול לשבת פה כמה שעות ולשחק ולשחק ולשחק, כי זה משהו ממכר, זה ממכר הדבר, זה כמו לא יודע מה. כמו לא יודע מה. זה פשוט ממכר. תראה, התאינה ממש 4 שניות, 1, 2, 3, 4, סע, ראית? צ'יק צ'ק. אנחנו פה. צריך להיות פה למעלה למגדל. אם אני לא טועה. אבל אני לא טועה. יכול להיות שאני כן טועה. אי אפשר לדעת. פה איך קופצים על הדבר הזה? אתה רוצה לתפס על זה? את רצינית? איך קופצים על זה? אולי מפה, מהאבנים וכל הדבר הזה, צריך מפה כאילו לתפס וזה? גם לא? אז רגע. צריך לעלות לפה למעלה, זה בטוח, זה הבנתי, אבל איך הם מטפסים על זה? לחוט. אוי, באמת. יש פה הרבה דברים שעשו. כן, ככה, איך? תגידי לי איך. מה? בראשונה את כל הקפיצות המסובכות האלה, זה בטוח. אני אגיד לך. עכשיו מפה... זה. הם עשו פה כל מיני קפיצות מסובכות כאלה שזה חבל הזמן. כמו ב... איך קוראים לו? הנסיך הפרסי נראה לי. כן, הנסיך הפרסי היו את הקפיצות האלה, הקפיצות המסובכות האלה שאתה לא יודע מאיפה להתחיל ואיך לקפוץ, אתה יכול לעשות אותו קפיצה 50,000 פעם. לא, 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 לא! רגע, מה? להחזיק L2 ו... על זה. זה? צריך להתאפס על זה נראה, לא? קל להתקרב, כמה אתה רוצה להתקרב? אולי מפה? איזה טקטיקות יש לך. איזה טקטיקות יש לך שהיא בריאה. צריך לזכור את זה, מה? כאילו את לא יודעת, אילוי. עכשיו מה צריך להיות עד למעלה, למעלה, למעלה? אתה רציני? זה גובה החושילינג. זה גובה החושילינג, זה חצי של טפס עכשיו. זה חצי שעה לטפס עכשיו. אז? מה אתה רוצה לעשות? מה, לקפוץ לאן? מה? מה לעשות? צריך לרדת למטה, כאילו למפה. שתי בריאה. זהו, זהו, כנסי בפנים. חשבתי צריך לטפס עכשיו את כל הגובה הזה. עכשיו יהיה פה מישהו בפנים גם. מעלית? מצוין, מעלית זה חוסר לך מלא זמן. יום המזל. אשכרה יום המזל, באמת, תקשיבי. תקשיבי, לטפס את כל זה, נו, לא יודע מה, שוברים את האצבעות פה. הנה, משהו קורה פה, תראה, זה נהפך למשהו, משולש כזה, משהו מפחיד. עכשיו כאילו רוצה לראות מאיפה בא התשדיר, ממשהו כזה. איפה זה?
אותי זינה בי. Well, Eloy. Oh, הנה אתה. I see you finally figured it out. To be honest, I'm surprised it took you so long to discover my rules. You rigged the lance to steal Hades. How could you be so reckless? איך יכולת כזה חסר אונים, זבל? You're the one who tried to purge Hades before its precious knowledge could be extracted. The mysterious signal that woke it, for example. Or why don't obtain one of those Gaia backups you've been having such a hard time finding? If you knew, why didn't you just tell me? I've been having problems of my own these past 6 months, Eloy. The difference is, I've made progress. So once your anger at my entirely necessary deception has faded, now why don't you come out here and find me in the Forbidden West? עכשיו עוברים לשלב הבא. כל זה בינתיים זה המפה של הראשון, עכשיו הולכים למפה הבאה. Well, the coordinates make it simple enough. Even for you. תראה איזה קטלני, רואים את הטיפות אפילו, את הטיפות של המים, תראה איזה, איזה, איזה איכות. אין שום ברירה אחרת. אין ברירה אחרת. אין ברירה אחרת. כן, כן, ספרי להם. You went inside it and it transformed. וזה הכל השתנה. בדיוק כמו בקרב. Few will have seen the tower change from Meridian. What did you discover? מגלית. Hades. The danger didn't end here. It went into the Forbidden West. הוא הלך למערב הנטוש או משהו. That can be difficult. The West is called Forbidden for a reason. A tribe of ferocious warriors controls much of it, the Tanakh, and they allow no trespassers past its border. That said, under the Sun King of Ard, a fragile peace has been negotiated, and indeed, the next embassy will take place in a day or two on the edge of the frontier. Were you to attend the gathering under his auspices, the Tanakh might grant right of passage, instead of hunting you. and attacking on sight. Great, just what I need. More killers. עוד כוחות, עוד כי עוד רוצה רציחות, עוד הורגים, עוד הריגות, עוד עכשיו אנשים גם מתווספים. תבין, יש גם פתאום מפלצות ויש גם את האנשים. האנשים פה בעייתים. חוץ מזה, מה ש... מי זה קטן שכזה? הנה הגנרל. הנה הגנרל. We never had a chance to properly thank you. Can we show the champion the spear now? Please? It's a min. Quiet. It's true. We bear gifts. חוץ מזה, מה שמסתיר הפרצוף שלי זה רק החיים. זהו, חוץ מזה והמשימה למטה. But I thought you would prefer a less formal occasion. תראה את הקטן לזה חיים. Bring them, please. Avad, this is all very kind, but I... Who's it? Vinasha. Quick. Better hand them over before she runs off again. או, דברים חדשים. Really? Must you? מה זה החנית הזאת? מזהב. Try it on. תנסי, תלבשי. זה בקושי נכנס. מה זה, מסכה? זה יפה, יפה. איך יודע, איך יודע? היא לא ראה את זה בכלל. איך יודע שזה יפה? These tokens remind you of our eternal gratitude. תמיד שעכשיו אתה שם כובע פה על הראש, איך אתה יודע אם זה יפה או לא? Perhaps you'd like to spend more time with your friends. Come speak to me when you're ready to depart. אני מוכן, מה יש לי להסתובב פה, תגיד לי. מה יש לי להסתובב? סתם לעשות כל מיני סיבובים פה או מה? I need to attach the master override to my new spear. זה מה זה? There should be a workbench around here I can use. Is that a statue of me? כן, נו, מה, לא ראית עכשיו? פעם ראשונה. New. מה חדש? אני ראיתי את זה לפני כן. זה מגניב.
רגע, מה צריך ללכת לעשות? אז סתם דבר איתם, כל הבלבולי מוח האלה. היא אמרה שצריך ללכת לסדר את הנשק משהו. צריך לבוא לפה, רגע, לפה או לפה? מה זה זה? לא, זה, זה. לפה צריך להגיע בשביל לסדר את הנשק. בוא נגיע לשם. מה, אין איזה פה. אין מה, הוא זרי. זה לא היה הדבר הזה. הדבר הזה בראשון לא היה זה בטוח. פה אתה יכול כל מיני לשדרג את הנשקים, אני אתורל להוסיף כל מיני דברים. מה שידרג? לא שלי, לא הבנתי מה שידרג. זהו? Master override installed. Plus, something new. To store up and release energy. Resonator. Should help in a fight. רגע, איפה עד זה שלי? זה כל זה מה שאספתי. וזה הזה. זה החיים. זה כל הסקילים שזה עוד סגור. מפה. וזה זה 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 מפה. בקיצור עכשיו אני צריך להגיע ל... פה עשיתי לפה, לאמצע, זהו. מפה היא שולח אותי למערב הפרוע. כן, כן. כן, כן. צריך להגיע... פה אתה יכול ללחם גם. עדיין, זה לא כל כך מורד חזק. קראת לעני? זה המכה הרצינית. הולד עד R2, זה עשיתי את זה עכשיו. מה יש להחזיק? יש פה איזה קומבינציה? זה אתה יכול גם זה וגם זה, אוקיי. זהו, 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 אלוהי, זהו, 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 שברת פה את כל העמודים. צריך להגיע לאיפה זה. רגע, איפה צריך להגיע? איפה זה פה? עשיתי... איפה במפה? אני לא רואה שום דבר. איפה זה? מה אתה רציני? זה פה. נו, ואיפה זה? לדבר איתו, אמר, מי לדבר איתו? לא. איפה הוא? זה? The sculptor wanted something even bigger, twice the size, covered in gold and jewels. Oh, כל כך דברים יפים. I'm quite certain you wouldn't appreciate that. כן, כן, לא, זה מספיק, זה בדיוק. זה בדיוק מספיק. לא צריך יותר מדי להגזים. כולה הצלתי את הכפר שלכם, את העיר שלכם. את העולם. טוב לראות אותך, אני מצטערת, אבל אני לא יכול להישאר הרבה זמן. I had hoped you'd remain in the city for a time. Perhaps at the palace. Meridian's still in danger. Meridian's still in danger. But it's bigger than that. To put things right, I have to go west. I have to go to the north. To Nox. To the territory of Nox. Well, perhaps Murad already told you, but... After years of hostility, we've negotiated a truce. In hopes of a lasting peace. Another embassy will be held in just a day or two. יש עוד איזה שגרירות? בסדר, פה זה כל מיני דיבורים. בסדר, דיברתי איתו, אני צריכה ללכת. רגע, רגע. יש משהו שאני צריך לשאול? מה שעזבת? מה? עכשיו? The way you left before, there's no way to know when I'll see you again. אתה רואה אותי פה, מה? I'm not trying to stop you. Or hold you back. But I need to know. When your mission is over. כשהמשימה שלך לגמרי, את תחזרי למורידיה. מאיפה אני יודעת? מאיפה אני צריך? אי אפשר לדעת. יכול להיות, כן. מה אתה מנסה להתחיל איתי? אתה מנסה להתחיל איתי או מה? בקיצור. אתה מנסה להתחיל איתי בקיצור או מה? אני מקווה שאני אראה את מורידיה. ואותך. מבסוט, אבל המשימה הזאת
זה החיים שלי. It's all I can think about. זה כל מה שאני חושבת. הבנת? לא, אתה לא בראש תחשוב. אני צריכה להיות, זה בדיוק, נכון? What happens after? מה שיקרה אחרי זה? אלוהים גדול. I can't imagine that. I wouldn't know where to begin. Well. מבסוט? If that place were to end up being Meridian, know that you will always receive a boundless welcome here. Tend to your mission, Aloy. I will hope for your success and look forward to your return. בסדר. ראית מה זה מנסה להתחיל מנסה להקוץ אותי? אלה. וואלה יופי, זה מה? זה מי? צריך לדבר איתו, זהו, עכשיו אנחנו יכולים להשתגר. אלוי, כן. כן, סיימתי. Or do you need more time? סיימתי. הגיע הזמן ללכת. I better get going. And if I'm headed west, it sounds like I'll need rite of passage from the Tanakh, as you said. Where exactly is this embassy going to be held? Past the Daunt, the canyon that marks the western border of the Sundom. איך היא תגיע לשם? טלפורט? At its farthest edge. The embassy will take place just beyond its gates. Embassy זה שגרירות. איזה שגרירות? מה יש לנו? שגרירות שם? A couple of days hard riding should get us there. Actually, it might be better to rest here tonight. Head out in the morning. Of course. אני רוצה להישאר פה בלילה, ואחר כך בבוקר היא תצא לשם. בסדר, בוא נשען פה. בוא נשען פה, מה, מה, אם רוצה לישון, בוא נשען, מה לעשות? תרזי אופי טקסטורות עשו פה, אה? מה אתה מכין שם? אתה עייף, עייף, זה ילך לישון, מה אתה חותך שם? בום. עכשיו זה ייפול בפני, לא. תלך לישון, יש לך לילה ארוך. אופה, איך הוא נשפח. יש לך לילה ארוך. עכשיו היא תעזוב אותו. איי, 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 אלוי, איי, אלוי. אלוי, אלוי. איי, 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 איזה קומבינה עשית פה. אבל הוא יצא, הוא יצא אחריה, הוא יצא אחריה בטוח. הוא יצא אחריה ברגע שיקרה לה משהו, פתאום הוא יופיע. אתה תראה, אני אומר לך ב-100%. היא על הבוקר טסה כבר, היא יצאה. היא יצאה למשימה שלה. או, יפה. לא יודע אם השיר הזה יהיה, כי יוטיוב לא אוהב ששמים כל מיני שירים של משחקים, אז נראה, אולי זה רק יהיה הפתיחה של המשחק, כביכול לא יודע, היה סרטון בהתחלה, לפני כן, שהיא רוכבת ורוכבת ורוכבת ורוכבת. מי זה זה? Sparks to steel. Never seen anyone use one of those to get around. מלא זמן היא קיים בכאלה, זה מה זה זה? קפת? Yes, I mean, you... מה זה? כולה קרח. מה לא עכשיו, מה לא עכשיו? מה קרה? The Daunt. The whole valley. איך לא קר לו ככה, אני משמור. I can handle machines. Oh, I'm sure you can, but I'm under strict orders not to operate until the whistle down at Chainscrape sounds the all clear. Look, I didn't come all this way just to stand around and wait. I'll crank that car down myself if I have to. Well, but then who would crank it back up? Fine, fine. תן לי לעבור וזהו, מה מפריע לך? מי תוך מישהו אמר לו שאל ת, אל, אל תיתן לעבור. Though, should anyone ask, it might be best to say you forced me. איזה רחבל יש פה. מה זה, מה זה, מה זה נפתח? לבל 3, איזה לבל 3? Smoke's probably coming from something the machines... יש לי דברים שאני יכול לעלות. As for the quiet, well... בוא נראה. מה יש לי? מה אני יכול לעלות פה? לא הבנתי. זה מה זה? זה מה זה? הנה, דברים האלה שאני יכול לעבור. עם הדברים האלה אני יכול לעבור מפה לשם, לעשות טלפורטים. זה הכדורים. זה אני יכול לעשות כאלה? פה אתה לא יכול לעשות. מה יש פה? כל מיני דברים שאספתי. וזה מה זה הדבר הזה? זה המכשיר שיש לי. זה, בקיצור, פה כלום. עדיין אתה לא יכול לעשות כל מיני... שדרוגים לעצמך. What sort of machines are causing the trouble? Nasty ones and lots of them. Bristlebacks they're called. בוא נזה גובה זה, תראה מה זה. They're not native to the Daunt.
just showed up, all of a sudden. No hunters to kill them? Oh, we've got hunters, just none that want to cross all... איזה עבודה יש לו, צריך לעלות מפה לשם, מפה לשם כל שנייה. He is self-appointed. Work stoppage was his idea. Yeah, well, I'm just passing through. Got an embassy to attend. You should have said that ain't gonna happen. מה זה הדבר הירוק הזה שם? What are you talking about? Hear that? That's your שומעת את זה? זה התשובה שלך. מי אלה? Karja Sun Priest. Cranked him down yesterday, about an hour before the machine trouble started. He's a very important man, or so he says. That embassy at Baron Light, he's the one supposed to run it. Great. זה בן אדם מאוד חשוב ששאז, הוא עובד באמבסי הזה, בשגרירות הזאת, והוא צריך לנהל אותה כביכול. זה מה שהבנתי מהדו-שיח שלי. זה מי זה? זה? זה עם הקופוצ'ון? I was forced to spend the night shivering in the tent, exposed to attack. I might have died. Oh, me you refuse to transport, but not this... This... What? This Nora girl? This savage? איזה נורה, איזה נורה. מי זה זה מוח הזה? לך מפה. That's Aloy. Studious. Aloy, you know, savior of Meridian? Aloy שהציל את Meridian? Oh, oh, oh. מה קרה? This is the insult, I suppose. מה קרה? I came here for the embassy at Baron Light. Way I hear it, so did you. Well, not with the valley infested. And so did Ahriman, proclaim the sun priest. מה אתה קורא לי את המגילות האלה עכשיו? מה אתה השתגעת? Worthy of safekeeping. See, scripture. I shall head to Baron Light. דרך, לך למעלה, לך. The vanguard tells me the way is clear. And not a moment sooner. Fine. Captain's a friend of mine, you know. Where is Erend? Wouldn't mind speaking to someone a little more action, a little less scroll. Vadis. Studious Vadis. Check it, check it. Studious Vadis sent Erend and another vanguard out at daybreak to clear the way. And so at daybreak. Hey. Shh, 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 shh. Down the valley then? Yeah, said they checked the ruins on the left bank for tracks. Take it from there. Okay. I hear there's a work stoppage. Any way to upgrade my gear? I'll bet the smith and chain scrape would let you use his workbench. As for the bristlebacks, you might want to craft some acid arrows. Hitting their canisters with those will take them down quick. Thanks. צריך שדרג את החיצים. I'll find Aaron and I'll bring him back. עוד פעם הוא בעל, איך מפה כבר? Where do you think you're going? לאן אתה חושב שאתה הולך? The ridge, to wait in safety. אין בטיחות. Operators under strict orders. No passengers till the whistle blows, right? That's right. Best start cranking. אתה תשאר פה, חביבי. Jorf, would you kindly escort? אתה תשאר פה, חביבי. You got it. חכמולוג. I'll find Erend, and I will help clear a path. But after that, no more excuses. Baron Light. Embassy. הבנת? הבנת? הוא לא נותן לו. הוא לא נותן לו, לא נותן לה לרשום. לא נותן לה לנשום. Trust me. יופי, יופי, יופי. אתה תשב פה. But it might be good to hit chain scrape first. אתה תשב פה. תעמוד פה. מה זה? אה, להגיע לדברים האלה עכשיו. אוקיי, אופה, איפה המפה? קוד זה המפה? היא לא כל כך גדולה, אבל הלק לא גדולה, היא ענקית. היא ענקית רצח. מפה ענקית רצח. מפה ממש, זה רק ההתחלה נראה לי של המפה. זה לא, בכלל לא המפה. טוב, בוא נתחיל. בוא נראה מה קורה פה. קודם כל צריך ללכת לשדרג את החצים, איך שהבנתי. ואחר כך לעשות מה שצריך לעשות. אה, הנה האש, יופי. זה הלפידים האלה, הסייבים. ההתחלה. זאת ההתחלה קדימה. קוויק סייב, מן סייב, בסדר, יאללה. בוא נתחיל. איפה אנחנו? איפה? אני צריך להגיע קודם כל לפה, לאזור הזה. קודם כל לארמון הזה צריך להגיע, ומשם כבר לראות מה עושים הלאה. פה אתה יכול לקפוץ ישר על אלה, שזה מצוין.
בינתיים לא נלחם, לא נלחמים עם כל הרובוטים שיהיו פה בסביבה, בינתיים לא צריך את כל החרטור, אופה, חזיר בר. חזיר בר, אם אני לא טועה, מה הוא נותן? בוא לפה. איי, איי, איי. הוא עושה משהו, החזיר בר נותן לך חי, נותן לך איזה משהו, נותן לך בשר, בוא לפה. מצטער, מצטער, מה אני אעשה? נותן לך בשר ואתה צריך את הבשר הזה לפעמים. אם אני לא טועה, אני זוכר את זה. זה מה זה הדברים האלה? לא זה, תרדי. תקחי את זה. איך לוקחים? Useful for making dice. לעשות מה? מה זה דייס? דייסות? בקיצור צריך להגיע לארמון הזה שם. בוא נגיע לארמון הזה ונתחיל לראות מה קורה. בקיצור הגעתי לפה. בקיצור, הגעתי לפה, עשיתי את הסיבוב, באתי ממש משם מהערים, פה, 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 ירדתי ועשיתי את כל הדבר הזה. כן, תן לי להיכנס, אני צריך לשדרג את החץ, חץ, בקשת. פתחו חבר'ה, יש לי כמה דברים לעשות פה. בום, בום, בום. צריך לשדרג את החץ, בקשת, את החצים, שהחצים יותר חזקים, ככה אתה תרוג אותם ביותר זרזות, לא עכשיו אתה מוריד עם 18. מי זה? Petra? Aloy, what are you doing here? מי זאת פטרה? לא זוכר. About time there was something worth looking at in this dump. יש לי כמה דברים לסדר פה, פטרה. And not a moment too soon. Come on. קדימה. מה קדימה? Damn brewery is the only thing I can count on in this place. Yeah, I heard. Machines, work stoppage. Oh, those are just the latest malfunctions. Chain scrape's always been a few tools short of a kit. מי זאתי? אני לא זוכר אותה. And right there is the biggest tool of all. Not our problem. The bristlebacks are everybody's problem. Roland, you've heard of him. Yeah. But he's... איפה החבר שהיה לי, הגנרל הזה, איפה הוא? Cold beer. Petra, Petra. Petra, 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 תירגי. I'm just passing through. אני רק עובר את דרך. אני רק צריך לשדרג משהו וזהו. There's an embassy at Baronlight I need to make happen and then I נכון. Keep moving. צריכה ללכת. Of course. כמובן. Bigger gears to grind. אין לי זמן, מה אני אעשה, פטר? Here. Good to see you. You've got to move on. מה התבאסת, פטרה? אין לי, יש לי דברים לעשות על הראש. But if you want a cold beer and a few laughs with an old friend, come find me at the brewery. Your choice. אין בעיה. פטרה, תביני אותי לא נכון, אני אין לי זמן לדברים האלה עכשיו, אני צריך לעשות כל מיני דברים. יש לי כל מיני פעולות לעשות, מה עכשיו, אני אשתה את הבירה, נו באמת. Maybe Petra could use some support. But first things first, I need to find that workbench and upgrade my bow. צריך למצוא את הדבר הזה ושדרג את הנשק, זה הכי חשוב, אחר כך לשתות את הבירות וכל מיני דברים כאלה, בינתיים אין זמן. בינתיים אין זמן לדברים האלה, בינתיים, לא יכול להיות, לא יכול. אופה, זה כל השדרוגים. זה שדרוגים של זה, זה שדרוגים של זה, וזה שדרוגים של זה, אלוהים ישמור. בוא נתחיל. את החץ וקשת זה הזה, את החץ וקשת צריך שדרג. איך אני משדרג אותה? זה פשוט ככה, אפגרייד? יש פה דברים שאתה צריך לאסוף. בשביל לאסוף לרמה 2 אתה צריך 501 דברים כאלה, או שיש לי 501? אתה צריך 75 משולשים, אחד כזה, אחד כזה, וזה. אתה צריך את הדברים האלה, וגם את הדבר הזה שם למטה, מה זה הדבר הזה? לא יודע. בקיצור יש פה 3 רמות לחץ בקשת, אז יאללה בוא נעשה רמה ראשונה. רמה ראשונה משודרג, הוא יש לו חץ רעל. גם רמה שנייה אני יכול לעשות על הדרך. רמה 2 משודרג. רמה שלישית אני לא יכול כי חסר לי את הקומפוננט האחרון הזה שם. זהו, מה עכשיו? לצאת. ובוא נראה את זה, אולי גם אפשר לשדרג פה משהו. רמה 1. לפחות רמה 1 נעשה. רמה 2, בוא נראה מה זה נותן לי. זה בינתיים החצים ההתחלתיים. זה גם אני יכול לעשות אותו ישר רמה 3. זה להתחלה שיהיה לי.
וגם את זה. רמה 3, יאללה. אתה רואה? כל הדברים, אם לא היית אוסף אותה, היית אוכל אותה. 3 רמות משודרג, קטלני. זה וזה משודרג, יאללה. חליפה מה? גם אני יכול לשדרג אותו, מה? גם יותר חליפות אתה יכול לשדרג. אופלה. זה אני לא יכול, יש לי רק אחד כזה. השאלה אם אני צריך בינתיים את החליפות האלה לשדרג, כי יכול להיות שיהיה חליפות יותר חזקות, בינתיים זה לא... לא, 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 בינתיים לא נעשה את זה. זה לשדרג את ה... זה הפצצות, זה אני לא צריך. חיים, הנה, זה למשל כן צריך. זה אתה יכול לסחוב יותר דברים. אין לי שום דבר. הנה, אתה רואה, אתה צריך את החזירים האלה, אתה צריך את הבשר של החזירים, או משהו, האור, אור של החזירים אתה צריך. אור של החזירים, אור של מה זה? של איזה חולדות או משהו, לא יודע מה זה. בינתיים פה אני לא יכול לעשות כלום, אוקיי. וכוכביות, זה גם אתה יכול לשדרג. פה יהיה לך עוד 3 דברים חדשים, אוקיי. זהו. זה משודרג, הכל משודרג. כן, אתה רואה, אתה צריך לאסוף כל מיני דברים, כל מיני כלים, כל מיני חרטות בשביל זה. זה מה יש לך להגיד? מה זה? יש לך חצים חדשים או מה? החנות נראית סגורה? זה, השתמשתי בזה. השתמשתי בזה כבר. השתמשתי בזה כבר, עשיתי את זה. בוא נעשה ככה. יש לי סקילים פה בעצם, אני יכול כבר לשדרג את עצמי. יש פה מלא, אבל זה למשל למלחמה. זה כל מיני סקילים שאתה יכול לשדרג, לעשות כל מיני מלכודות וכל מיני דברים כאלה. זה לחץ וקשת שאתה יכול, הנה, זה לוקח את הזמן יותר לאט. וואו, יש פה מיליון סקילים. יש פה מיליון סקילים, זה לכל מיני שיקויים. כל מיני שיקויים שאתה יכול להפוך את החיים שלך ליותר רציניים. פה לסטלס, שאתה יכול להתחבות ולהיות זה. בואו נה, יש פה מלא דברים, זה מה? זה להשתלט על מכונות. זה לתפוס כל מיני דברים כאלה ולהשתלט על מכונות. בקיצור, קודם כל, נראה לי הכי חשוב פה זה משחק עם החץ וקשת. אז קודם כל אני אלך על החץ וקשת. זה דבר ראשון הכי חשוב. יש לי 2, 2 סקילים שאני יכול לשדרג את זה. וזה אקסטרה סקיל ברגע שאתה עושה בטח את כולם, אתה יכול לשדרג את זה נראה לי. כי אתה רואה, זה מנעול, יש עוד מנעול שם. קומבינציה כזאת, אוקיי. זה מה? וזה מה? זה יותר זמן, זה לציפורים וכל הדברים האלה. אתה צריך עכשיו לעשות את זה אחר כך, אחר כך לעשות את זה, ואז אתה יכול לעשות את זה. וואו, יש פה מיליון דברים. זה הופך כך. אז טוב, בינתיים זה. אחר כך בזה גם נרים את זה דבר ראשון. יש פה מיליון סקילים לעשות. יש פה פשוט מיליון סקילים לעשות. מיליון. זהו, זה עשיתי, זה עשיתי. משימה, איפה המשימות? מפה. קווסט, הנה, זה המשימות, וואו, מיליון משימות יש פה. זה עשיתי. זה, עכשיו אני צריך ללכת ללוקיישן הזה שם, לפה. עכשיו אני צריך ללכת לפה, אוקיי, בוא נלך לשם. בוא נלך לשם, בוא נשמור פה קודם כל, יש פה אש איפשהו באזור, אני רואה. זה. נשמור ואני ארד למטה, אני אלך לשם. נהיה, מתחילים. בירייה אחת. הוא היה לוחץ שיחיים, הוא היה מת. הוא היה גוסס כבר בין היצור הזה. בוא נתראה, רק יצאתי בחוץ, כבר עזרתי למישהו. מה אתם רואים אותי? מה הלחץ? זה אני כולו עובר פה, כולו עובר פה. בוא לפה. יופי, לקחתי כל מיני דברים. בקיצור, צריך להגיע לשם, לאזור ההוא. בוא נראה איך אני מגיע לשם. הנה, זה פה. זה פה, זה פה, בקיצור, זה ממש ליד הקרוב. מה? צריך לנתק את זה? צריך להביא אותו לחוט, איזה דפוק. הופ! איזה דבר. איי, איי, איי. וואו, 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 וואו.
וואו, זה היה מטורף. איזה דבר. Lightning coursing through it. זוז ממני כבר. צריך להביא אותם לפה. בוא, בוא לפה, בוא. פה, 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 איפה אתה? פה, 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 אני פה. פה, פה. איזה טיפש. אלו בראש. טוב מאוד. אוי! תאכלי, תאכלי מהר את החרה שלך. את החיים צריך דחוף לשדרג. פה, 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 בוא, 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 בוא. לא, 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 בוא, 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 אני פה, אני פה, אני פה, אני פה, אני פה. אני פה, רוץ, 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 רוץ. רוץ כבר. טוב מאוד. איזה תותח אתה. איזה תותח אתה. זהו, זה אחרון? איזה תותח. שמע, פה אתה לא יכול לשחק? כן, כן. נו, אני פה. אתה לא יכול לשחק פה יותר מדי עם המפלצות האלה. took you less time to kill those scroungers than vanguards to kill one bristleback. So the vanguards came through here? Yeah, just a bit ago. Took down that bristleback, headed south. But then those scroungers showed up to carve the carcass, as they do. South, after more bristlebacks? Probably. This whole valley is swarming with them. The vanguard seemed dead set on getting rid of them. I see. Hold on there, Red. Yalla, kfa. Go chasing across the Daunt. They're gonna want a tripcaster. Not just any tripcaster. One of mine make. Free of charge. Workmanship looks solid enough. Yep. Been tweaking the design since I left Chainscrape. More room to tinker out here and less chance of... תודה רבה. accidents. זהו, בקיצור, עד לפה. את זה נראה בהמשך. אני נלחץ על זה ופשוט המצלמה עוד שנגמרת ונתראה. יאללה, ביי.